אז מה קורה חברים? אתם בערוץ 50, ערוץ שמביא רק דברים הזויים. והיום, יום מיוחד, הגיע לי חבילה גדולה מגירבסט. ובואו נראה ביחד מה קיבלתי. אוקיי, תסתכלו. חבילה כזאת רצינית, זה שתי מוצרים יש פה בפנים. בואו נפתח אותם. אוקיי. אופ, פופ, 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 פופ. בואו אני אזיז את זה. המוצר הראשון זה פייסבנק. נכון, כולם מכירים אותו, זה קופת חיסכון עם פרצוף שאוהבת לאכול את המטבעות. אז נכון שראיתי את זה, אמרתי חייב להזמין לראות מה קורה פה. איך זה עובד? בוא נפתח נראה. הנה ככה זה נראה. דרך אגב, הגיע סבבה, לא שבורה לו כלום. גם די גדולה, נראה לי יש יותר גדולות או שאין יותר גדולות? לא יודע. טוב, מה אני מסתבך פה? אוקיי, זה הקופסה, עיניים, אף, איפשהו כנראה זה נכנס. מה אני יכול להגיד? זה ממש כזה רך, אז כנראה זה מה שמסתובב. סוללות, בטוח אין. אז בוא, איזה סוללות פה צריך? שתי סוללות אצבע. אז שנייה אני מביא שתי סוללות אצבע, ואנחנו נמשיך. אוקיי, הבאתי שתי סוללות אצבע. בוא נראה איך זה עובד. אנחנו מקווה שהדבר הזה עובד. שאני לא סתם מתבייס. אוקיי, התחילה לעבוד. איך שסגרתי את הזה, התחיל לעבוד. נו. אוקיי, עצר. זה מה זה אומר? בוא נכיל את המטבעות. זה אמור להיות ככה, אתה שם וזה אוכל. איפשהו משהו פה לא מסתדר לי. טוב, תקשיבו, אני אחקור את הנושא הזה ובסוף סרטון אני אגיד לכם איך זה באמת עובד. בינתיים נשים את זה בצד ונעבור למוצר הבא. אוקיי, ומוצר הבא, מה שתכלס אמור לעשות זה שמים, בואו תסתכלו, שמים אותו מאחורי הטלפון, מאחורי כוס או משהו כזה, ואז הוא קופץ. כאילו הוא קופץ והוא מפתיע, הוא מפתיע את האנשים. טוב, שלוש פרנקי, יש טיימר, יש בלחיצת כפתור או יש ישירות פעולה. אז בואו נפתח נראה. גם מעניין, זה גם דבר ממש ממש מעניין. אני מקווה שאני לא אתאכזב כמו שהתאכזבתי מהדבר הזה. אוקיי, מה יש לנו פה? יש לנו פה כזה מכשיר, תסתכלו על זה. טוב, בואו נראה מה יש לנו פה בפנים. אוקיי, אפשר לשים את זה מאחורי הקופסה, כמו שאתם רואים, אפשר מאחורי לפטופ. מאחורי מלא דברים, הנה יש פה, אפשר להדביק את זה. בטח זה הרגליות. אפשר לשים את זה עם הכפתור ברגע שמישהו לוחץ וזה קופץ אוטומטי. כאילו זה קופץ, אבל איך קופץ? בואו נגיד אני לחץ על זה. איזה קופץ? ככה. כאילו לא רואים. ואז הוא נתקע, הופ, הוא יוצא. חשבתי זה משהו מצחיק, אבל זה רק אם אתה שמים באמת, לא יודע, לפטופ או משהו שאתה מדביק את זה מאחורה ובן אדם לפני שאתה עושה לו את זה הוא לא רואה את זה, אז כן, זה דבר טוב. כמו, הנה, למה אנחנו עושים? הנה, בבקשה. נכנס בפנים, נכנס את זה מאחורה, ככה. מישהו בא? או, איזה קופת חיסכון יפה. ואז כאילו, ואז אתה שם על הטיימר, ואז טיימר מתקתק, ואז, וופ! מה נשמע, מה קורה? אוקיי, חברים, מה יש לנו פה עוד מאחורה? וזה כנראה, כמו שראיתי את זה בתמונות, זה כפתור. שכאילו אתה מושך, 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 מושך אותו לאיפשהו מצד שיהיה. מישהו בא ואז הופ, וזה קופץ. זהו, אז זה כאילו כפתור מרחוק נקרא, הפעלת מרחוק. אוקיי, אבל דווקא המוצר מגניב לכל מיני דברים להכין מראש אבל. הפרנקים, שאם צריך הכנה מראש. מה שצריך לעשות, זה לשים את זה, ואז להצמיד. זהו, ככה זה עובד. הנה אותו, עופר 5 שקל.
שלא יחנק בעזרת השם. הנה, לא נחנק כלום. יש לו הצטה כנראה מאוחרת, שאתה אז אתה מכניס, ואז אתה שם, ואז הוא כאילו מתחיל לעבוד. אבל אם זה עובד, זה באמת מוצר די חמוד. הנה, אתם רואים? אוקיי. אתם יודעים מה? בואו נכיל אותו עם סליים. מה אתם אומרים? אוכל סליים או לא? יאללה, אתה רוצה סליים? קח סליים. למה אתה לא אוכל סליים? קח סליים. נו, תאכל. הנה, אתם רואים? אוקיי, חברים, מה אני יכול להגיד? זה מה שהיה לנו להיום. נאכלנו קצת סליימים, עכשיו אני צריך בטח לנקות את זה, אבל כן, בסוף של דבר מצאתי את הבעיה שיש פה גלאי ברגע ששמים ואז הוא מתחיל לאכול, אבל זה נראה עצבני, זה נראה מה שלי. אוקיי, בטח אם היה חזיר פבלו פה עכשיו היה הופתע ממני. מה היה לנו היום? את הקופת חיסכון הזאת שתאפרה סליים וגם קצת כסף. הקפצני, כמו שאומרים, איך זה נקרא? לא יודע איך. הנה, וופה, מה נשמע, מה קורה? הכל בסדר, נחפש את החברים. ולשתי מוצרים האלו, הכישורים יהיו מתחת לסרטון. יש מלא אתרים עם קופונים של לגירבסט, אז אני אנסה למצוא לכם שיהיה יותר זול ממה שאני קניתי. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תפעילו פעמון כדי לקבל התראות על סרטונים חדשים. תצטרפו לקבוצה בפייסבוק, כי שם אני מעלה כל מיני מוצרים מוזרים שאני מוצא באתרי קניות. תעקבו אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו. ביי ביי.